מחוז'וב עליתם באותה אונייה. הוא היה יחד איתי. אני באתי ארצה, אז חיפשתי איזו אישה שהיא הייתה חברה של אמי, והיא הייתה גרה בארץ ישראל. הם עלו ארצה בגיל 30, בשנת 30. ואני ככה התיידדתי איתה, ואני נפחתי לא מאומצת לבת שלה. היא חיתנה אותי, היא הכל. לילדים שלי הייתה סבתא. היא הייתה הסבתא של הילדים שלי. גרנו ביחיים, בקיבוץ יחיים, כי הוא היה ביחיים ואני הייתי בנוער באילון. הוא מאוד רצה שאני אעבור ליחיים, מאוד אהב את החברה, גם אני אהבתי אותה. וכך עברתי. הוא היה ברוסיה, הוא למד ברוסיה רתחות. ובקיבוץ היו צריכים, לא היו לנו יותר מדי ברוחים, אז בעלי היה רתח שם, בקיבוץ. באיזשהו שלב הבטיחו לנו בקיבוץ, כמו שהיה מקובל, אנחנו גרנו באוהל כל הזמן. הבטיחו לנו שיתנו לנו צריף. ולא הבטיחו, ולא נתנו. לא קיימו. לא. יודעים שאנחנו אנשים טובים, ביקשו. אמרתי לבעלי לצבי, הוא אחרי, השם של צבי זה צביקה. ואמרתי, צבי, אני אהיה הרעה. אני אומרת לך, אני עוזבת את הקיבוץ. באתי לסבתא, לאמא שלי, ואמרתי לה, יפה, אני עוזבת את הקיבוץ. היא רצה איתי לחפש דירה, ואחר כך היא אומרת לי, את יודעת מה? אני נפנה לנחמן, לאח שלי, יש לו חדר כביסה על הגג, ואת תגורו שם. תל אביב. בצפון תל אביב. צפון תל אביב. צפון, מה פתאום? פלורותי, מזרחי בית. זה היום צפון תל אביב. טוב, בסדר, הבית עומד שם. 1.5 מטר עד 3, כל הבית. אבל גג ענק, בלי שירותים, בלי אמבטיה. זהו. ושם גרנו.